שאני קורא מזמור אשת חיל. הסבתות שלנו היו כאלה בלי לדעת המזמור. אמת? והיום בשביל להעביר להם מי זו אשת חיל ואימא לילדים צריך ללמוד את זה. ואתה מסכים איתי שאני ואתה קוראים שש שורות מאשת חיל. אתה מסכים איתי שאם אישה היא לא כזאת, זה לא אישה. זה מר ממוות. ואנחנו גברים, אנחנו ידועים שאנחנו ברוך השם, אנחנו לא בעיר של חולדה שאוכל כלבים. אנחנו קריית ים. אנשים פשוטים, עמך ישראל. לא יצאנו מהארונות, אנחנו בינתיים סוגרים אותם. אנחנו אנשים נורמטיביים. כל גבר רוצה אישה. אמת? ואתה מסכים איתי שאישה זה החצי של הגבר? העזר כנגדו? אז בוא תשמע למה אישה הכי חשובה בתורה. כתוב ויעשה לו עזר כנגדו. איך כותבים תאות חף מהר? שלוש צלעות. אם יהיה עזר, איזה צלע יש לו אליו? על המילה עזר, מה היה הבא אחרי עזר? הגב של החף. אם יהיה עזר, היא הגב שלו. אבל אם היא לא עזר שלו, היא אוכלת אותו, היא נגדו. וזאת האישה. עזר! כן נגדו. היא תאכל את כולם, והיא תהיה הגב שלו. אבל אם היא נגדו, היא תשים לו גב וגם סכין בגב ותאכל אותו. מי זאת? האישה. יש לה כוח להרוס, אבל יש לה גם כוח לבנות. אשת חיל! מי ייתן ונמצא כולנו. אתם, אני בטוח שאתם תהיו אחרי השיעור הזה נשות חיל בעזרת השם. ואתם תהיו מלך שלם נאמר, ואת עלית על כולנה.